תראה לנו איך אתה עושה מתח. תראה, סופן? וואו, איזה גיבור. עוד פעם. וואו, איזה גיבור. כל הכבוד. כל הכבוד. וואו. זה חזק, הבן של אבא שלו. וואו, כל הכבוד. מיכל, תגיד את הביצועים. וואו. איזה חזק. עושה את זה בלי בעיה, ממש, נפלה זה שם. עוד פעם? יאללה, ארוחת ערב. אנחנו נותנים להדחיק את זה, אבל כל דבר בחיים שלנו כזה. מה? ככה זה. טעים, תומר? טעים. אתה הוגן? כן, כאילו זה תמיד יהיה מה שיהיה. הרוב זה הולך טוב. יופי. עשיתם כאילו מי שפיר לקודמות? לא מי שפיר. עשינו מי שפיר לאחרונה כדי לבדוק חאו, איך הוא נהנה. מצקות וזה. אז לא מצאו את הסיבה. ואז הוא אמר שדווקא זה טוב שהיא לא הייתה בתסמונת דאון, כי אם היא הייתה אז אולי הוא תוקע את זה. יש סיכוי ל... ובאמת להיות את המדד. חוסל. כן, וזה באמת עשינו את כל הבדיקות האפשריות. אפילו יש עכשיו איזו בדיקה חדשה שמרתה. יש פה גבינה. וגם כן זה נראה לי זה... לא, זה אפס סיכון. זה סיכוי שכאילו אם זה כן, זה סיכוי של 1 ל-4, שזה כבר הרבה מספרים שמדברים ככה. תחלדת, מה אתה חושב שגימו אותנו? כאילו, אין מה לעשות. אבל אתה יודע למה הם משגעים אותך, כי אם הם לא יגידו, אז אחר כך כאילו אתה תתבע אותם, כי הם לא אמרו לך. אבל מה אכפת לי בשבוע עכשיו בדיוק. אין רופא אחד שמוכן לעשות הפלה בשבוע 41, אין דבר כזה, זה יותר גרוע מרצח, כאילו באמת, אין דבר כזה, כאילו, מי יכול לעשות דבר כזה, כאילו, זה לא... גם לא בשבוע 38, כאילו, זה... איזה יופי הוא עושה. לוקח. אנחנו מקצעים. מוטוריקה עדינה. לא יודעת, אני אומרת לך, אני עברתי את הבדיקות האלה, מאוד לא טוב מבחינת. וכל הזמן היו... אני הרגשתי כאילו כל פעם... כאילו זה הכל כאילו... ממש נראה לי נורא. באמת היה לי כזה. אבל גם הייתי מוכנה. לא, אני עכשיו... אני מתגעגעת אליו, אני רוצה לראות אותו. בסדר. אז לי, זה דווקא זה חשן. זה טוב, כך הוא ירביץ לתומר. הוא יהיה חבר של תומר ותומר ישמור עליו. סיימת? מה, גמרת לאכול? אתה רוצה? אתה רוצה עוד רובי? רוצה לשתות אולי? מים? כן. נכתבת? איזה חאוד. מבסוט. עוד? איפה הידיים? כן? איפה האצבע? איפה לשון? איפה שיניים? וואבה.
בסדר. ושאת לא זה יורד? לא, זה לא. כן, כן. לא. אני מקווה שזה יתחיל. אם לא, אז לא נתבקר אתכם. בסדר. מה, לא חייבים לדבר. טוב, אז גם אם זה לא יתבקר. תצא עם ילדים זה... ילדים